יש לי חבר שחופף את השיער עם קפה. האמת, זה מעורר קינה. אני לא מבין ישראלים שמנסים לקצר את המילה טלוויזיה כמו באנגלית. זה לא טבעי. אתם יודעים מה עושה בלש פרטי שמתחזה לפה לבניין? תחקיר. אם ג'וקים היו דרוכים, הם לא היו דרוכים. איזה חם דרוך. אם דרקון ירק אש על עצים, יש לו עכשיו פחמים? שמתי לב שבחלק מהמלונות יש טלפון בשירותים, שזה כאילו מאוד מוזר. אבל אז חשבתי על זה שאולי זה מיועד לאנשים שאמרו להם, תחזור אליי כשאתה מתפנה? או שאולי לא הבנתי נכון את הבקשה. יש לנו ספר כזה שהוא מנגן. שמתי לב לאחרונה שהוא מזייף קצת, או שאני לא יודע, או שאולי יש בעיה בתווים, אז אמרתי לי שהוא היה צריך להחליף סוללה. היא אמרה לי לפרוש בשיא. אם מי שדורש נקרא דרשן, ומי שצורך נקרא צרכן, איך נקרא מי שסוקר? סתם אני סקרן. הוא יושב.